dee dum da dee dum dee dum dee. Hey, הסתכלו על זה. אחד מהדברים האלה כאן לא שייך לאחרים. רגע, איך נסדר אותם? אז ככה, זאת נעל של גברת. כן, זה בטוח. וזאת היא נעל של גבר. כן, מתקבל על הדעת. וגם זאת נראית כמו נעל של גבר. אז שתי הנעליים האלה הולכות ביחד, כי שתיהן נעליים של גבר, והנעל השלישית היא נעל של גברת. כן, שתיהן לא יכולות ביחד, זהו זה, זהו זה. שרדה, שמעתי אותך, ואני רוצה שתדע שזאת לא תשובה יחידה. זאת לא? לא, יש עוד תשובה נכונה. הנעל הזאת כאן של הגברת, היא נעל חדשה. נכון? והנעל הזאת של הגבר, היא גם כנעל חדשה. אבל הנעל השנייה של הגבר היא נעל ישנה. אז אפשר לומר ששתי הנעליים החדשות האלה הולכות ביחד, כי שתיהן חדשות. נכון? אז מה זה אומר? זה אומר שלפעמים לשאלה אחת יש שתי תשובות נכונות.